שישי זה היה להתעלף להיכנס לבניין. היו שם חוץ משלוש, שתי משפחות שלא היו דומיסקאים. כולם היו דומיסקאים, זה 9 דירות. וכולם היו מבשלים את אותו אורך. אבל לבית גם, אחר בית יוסף היה גם. זה פשוט היה מהמם להיכנס לבית באותו יום. באותו יום של בישולים, בפרט לחגים שהיו בישולים מסורתיים, וכולם בישלו את אותו הדבר. את נכנסת, את מקבלת את הריח הזה של, של האוכל. אי אפשר, אי אפשר לתאר את זה. ביד את מרגישה את ה... את העובי של זה, יש כאלה שעושים את זה, זה יוצא עבה, אז הוא בציקי. צריך, הנה גם את הגודל, את רואה? אני מחזיקה את זה ועד, אני מרגישה שזה גדול, אני מוציאה חתיכה, את רואה? שזה יצא, וזה יוצא ממש כאילו שזה יוצא מתוך מכונה, מבחינת הגודל. לא נורא, לא נורא, תמשיך. זהו, ומקודם התחלת להגיד לי עוד משהו. שמה? אני לא זוכרת, לא על הגודל. הגודל, ואחר כך את העובי של זה. זה נורא חשוב שזה יהיה דק, את מבינה? כי אם זה נשאר עבה בפנים, את יכולה מאותו גודל של בצק לעשות שזה יהיה פיצי כזה. אז זה הכל בצקים בפנים, את מבינה? וכל הכיף של הקופה שהיא דקה דקה. כשאת עושה עם האצבע, ביד השמאלית שאת עושה את הפעולה, פה את עושה ואת לוחצת, עם היד הזאת את כן לוחצת בכדי שזה לא יהיו חריצים. את רואה שפה, כשאת עושה ככה, אז זה גם מדביק את כל הבצק שהוא לא, לא יתבקע, את מבינה? זה יוצא חלק, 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 ואז זה מקבל את הגודל שלו ואת ה... עובי, ואת ממלא, ושוב פעם מאוד חשוב, תשימי לב על, על הסגירה. את אוספת בעדינות, בלי ללחוץ, ורק לקראת הסוף, את, עם החלק הזה של היד, את יודעת, לא עם האצבע ולא עם, כף, עם כל כף היד, רק עם זה. ואז זה נסגר בעדינות, ואת רואה שהוא שלם. והוא חלק. להתחיל להסביר. אז קודם כל תצלמי את הבצק כמו שהוא, ללא... אחר כך תצלמי את החור. אחרי שאתה מצלם את החור, תדאגי שכף היד תהיה כאן השקע שיהיה נעימה, ואת תלחצי אז את הזה לשקע הזה. תלחצי את הקוף ואין את השקע הזה. ואז יהיה הרבה לך כמו... אין לך חנוכה, לא חשוב. ואז יהיה הרבה כמו גבייה, ואז תמלאים מהגבייה את, ה... את המילוי, תסגרי ככה למעלה יפה, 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 ותעגלי את זה יפה, ותשימי את זה במחבת. מאוד. תשימי את זה על המגעת, ואחר כך במחבת. זה בערך. ובדיוק איך? בדיוק? הנה, אז אני אראה לך בדיוק. הנה, צוקחת את זה. תראו, הידיים שלך לא נקיות. לא נקיות, זה בריא. הנה, את רואה, את עושה ככה. זה מנהרה. את רואה? אני לימדתי אותה לא לעשות את זה ככה, אבל אתה מראה לה לעשות את זה ככה. הבנת? הנה, את רואה, את עושה את זה כמו כובע. כמו כובע גרז. כמו כובע מקסיקני. ועכשיו את ממלאה בפנים, ואת סוגרת למעלה. ואם זה לא מזכיר, אם זה לא מזכיר, את עושה את זה עוד פעם. את עושה את זה עוד פעם, עד שזה מזכיר. הנה, פחות או יותר.
טוב, עכשיו תזרוק את זה, אל תשאיר את זה קצת. למה, מה? לא, החזקת עיתון ביד. מה אין? לא, לא רוצה. אתה יכול לשחק עם זה, כמו שהיינו נותנים לילדים שישתקו, שילד ישתוק ונותנים לו חתיכה לשחק עם זה. אני רוצה לקחת לשחק עם הבצק. את יכולה גם לעזורת ככה, עם שני אצבעות ככה. לעשות את זה ככה עם שני אצבעות. תראה, לעשות ככה בכל... שהרוב יהיה בכל המקומות אותו דבר. הבנת? הנה, ככה תעשי, ואחר תמלא את זה ותסגרי, הנה זה יצא פחות או יותר לא רחבים ככה. ראית? לא בערך. תהיו בשקט שנשמע את הצפצוף של השמן. יעקב, אל תעשה רעש עכשיו. צריך לעשות? לרדד את זה דק, אבל פה את יכולה, אני שמה את השמן שזה, אז את יכולה למתוח את התנועה שאני יכולה למתוח. ואני מותחת את זה ואני עושה אחר כך עוד פעם עם המערוך בשביל לייצב את זה. עכשיו תראה, את שמה את זה ואחר כך את מקפלת. ועם כוס, את לוקחת לא שלם, אלא חצי. תזיזי את יד שמאל שלך. תביא שם את הקמח. שאני רוצה להגיד לך שבזכותך, אנחנו אוכלים הרבה דברים לפני הזמן. למה אתה מתכוון? למה? למשל, לדוגמה, אנחנו נאכל את כל הדברי בצק האלה, זה לא הזמן שלהם, זה בשבועות, אבל היות ואנחנו מעכשיו עד שבועות עוד הרבה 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 זמן, אז אנחנו אוכלים את זה. זכינו. זכינו. את מבינה? אז זהו, לא רק זה, כל מיני דברים שאנחנו, שבדרך כלל אשתי לא עושה, עושה רק בזמנים הנכונים. הקבועים. הקבועים, כאן אנחנו נהנים מזה ככה, זוכים. זכית, מה לעשות? מה אתה הכי אוהב מכל המאכלים האלה, יעקב? הכל, אלה דברים נהדרים, אבל עצור לי. אומרים לי לא, לא, למה אני לא יודע, או שאשתי עצלנית לא רוצה לעשות, או שאומרת לי אסור לך. קש קש, כן. או שאומרת לי אסור לך. או שהיא לא רוצה לעשות. זה כל אנשים באיזשהו שלב בחיים שלהם, אומרים את הדברים. זה סקאי גוף. לא, זה עובדה, מה? מה לעשות? כשהיה מותר לך, עשיתי לך. לא כל כך, לא, גם לא עשיתי. לא עשיתי לך. קש קש, כן. לא עשיתי לך כשהיית יכול. לא, לא כל כך. עשית את זה בזמנים. את זה עשית בשבועות, את זה עשית בפסח. נו, אבל זה כיף שזה רק פעם בשנה. לא, זה לא כיף. אז מה, רגע, אז מה אתה הכי אוהב לאכול? אוכל טעים, אפשר לאכול אותו כל השנה. יעקב, מה אתה יותר אוהב, סמבוסק או קלסונס? סמבוסק. למה? כי זה, אוכלים את זה עם אורז עם חלב, זה יותר טעים. הקלסונס אוכלים את זה ככה, אפוי, זה די טעים. לא טעים הקלסונס? כן, טעים מאוד. אבל היא אומרת, מה יותר? הסמבוסק, אם אורז עם חלב זה טעים. והקלסונס אפוי טוב, זה גם טעים. זה רותח המים, ירית. צריך להיות שהיא ממשיכה. זה התחלה שאחר כך בכתב, עם הכוס, מעגלים את זה. לתת לו את הצורה. לא בכל מקרה זה, במקרה זה היה חריג. כן. עם הכוס אפשר
לשפר את הצורה שלי. יופי, יצאו לי גדולים אלה, אני לא אוהבת שזה גדול. אבל זה כיבוס קטנה. לא, זה לא הכוס, אני רידדתי את זה, הכוס היא לא גדולה. רינה, זה יכול להיות גם יותר גדול, קצת לא יקרה לו כלום. לא יקרה כלום, אני לא אוהבת את זה. זה לא טעים גדול. מה? גדול זה לא טעים. מי אמר לך שזה לא טעים? אבל זה גרעד, אני לא אוהבת. סוגרת את זה, סוגרת את זה מסביב, שלא תהיה נהיה בנות, אה? יצא דובוק יותר גדול, יותר מדי גדול. מה זה לא רוצה? זה העיקר זה... העיקר זה הבריחה, מה זה? מה זה לא רוצה? אל תגיד שאני לא עוזר לכם, לא? כי ככה, ואחרי כל הדרך עד שהיא שמה את זה על המקש. מה? ככה, ולכי לך איתה עם המגש עד ש... איך שהיא שמה את זה על המגש. מה אתה עושה? אני רק תדעי לך. הלו. אני מגלגלת את זה. גריד. כן. אתה עושה את זה? כן. אה? מהרת לכם לצום כשאני יכול, אז זה בערב. ולעשות לימונדה. כמעט. אה, גם לימונדה צריכה להסביר. אני אומר לך. אם את רוצה לאכול את זה מחר, חייבים אחרי לצום. שמעת? זה לא משנה, אני לא עושה את זה בדיוק אותו גודל, זה יוצא אחר כך אוטומטית אותו גודל, אבל לא משנה, אפשר לעשות את זה, יש כאלה שעושים את זה פיציק כאלה. כן, תלוי. לי יש את היד שלי וזהו. כן, כל אחד בעד ביד. הנה, זה למשל יותר קטן יהיה. תכף הוא יהיה יותר גדול. הוא קצת עבה, אז אני עושה את זה קצת יותר דעת. לא, זה קצת יותר קטן, ואני אכניס אותו בפינה, כי יש לי שם מקום. היא רוצה לדעת פרטים, מה זה יש לך? אני מתרוצץ, ואת תופסת כל דבר, כאילו תורה בסיני, מה שאני אומר, אה? כל מה שאני אומר זה 50% את יכולה לזרוק. אני סתם מתרוצץ. יש לי מלך שצריכה לקנות שרפרף כזה בשביל לשים את הזהו. את יכולה לשים את זה גם על כיסא, לא יפחד להגיד על שום דבר. גם שולחן כזה את יכולה, אני יכולה לשים, לא לקנות. כשהילדים היו קטנים הייתה עושה להם ציפור. תכף אני אראה לך איך עושים ציפור. אתה לוקחת חתיכה מהבצק, מי שכחתי לחסות את זה. מי זה הייתה עושה? אין, אני רואה, שהייתה עושה את זה. אתה עושה ככה. רגע. קושרת, מכניסה את זה לבפנים.
והייתה עושה את זה כמו מקור, ואת הזנב, והייתה לוקחת את הסכין ועושה ככה, כאילו זנב של הציפור. אז היא הייתה עושה לילדים ציפור. אז הילדים היו מחכים שזה יצא מהתנור בשביל לאכול את הציפור. שיש הבדל בין זה לבין יום כיפור, והיא רוצה שתגיד מה, אם אתה מרגיש את ההבדל בין זה לבין יום כיפור. בטוח שהם הם היו בלי מלח, בלי טעם, בלי כלום. זה לא היה אמיתי שם. זה בגלל אמיתי. זה גם? רק רואים את הרעש וגם את הטעם. אבל זה אסור לנו לאכול, למה יש מלח, למה אסור לאכול מלח. וזה לא מתוק, כי אסור לנו לאכול סוכר. וככה אנחנו צריכים לחיות, עם אוכל מזויף. אבל אתם יכולים לאכול אוכל לא מזויף, זה בסדר. טעים ואללה. אם היית עושה לימונדה, זה היה עוד יותר טעים. טוב, מה יש עוד להגיד? לא. רק תיזהר שלא ייכנס לך עקום. זה ממש טעים, זה לא נכנס עקום, אין פעדי. כשזה טעים זה לא נכנס עקום. לא, זהו. זהו, אני לא מצלם. למי שאני אוכל בעת אחרונה אחרי. נו. טעים. תזרוע זה טעים, פשוט זה הכל. זה טעים? טעים. סבתא שלי הייתה מפיקה את המי ורדים האלה, את המזל בבית. בזמן הפריחה היא הייתה אוספת את הפרחים של פרחי הדר, והיה לה מיכל שעמד על פתיליה, ומהעדים, דרך העדים זה היה עולה למעלה, היה לה קנקן למעלה, זה היה עולה למעלה ועם ברז כזה. זה היה, אני הייתה שם את הבקבוק, וזה היה מטפטף, מטפטף טיפות, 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 כמו שמפיקים את הוויסקי הזה, את יודעת, שעושים לב... ולאט לאט הייתה ממלאה את הבקבוקים. וזה היה מזל שחבל על הזמן, ואת זה אפשר היה לשמור המון המון זמן. היום עושים את זה, לא יודעת באיזה מידה של תמציתיות, אבל אז היה מתקבל מזל תמציתי כזה. אז באמונת הפריחה ידענו שאצל סבתא אפשר למצוא תמיד את המפעל של הפקת מזל. ובכלל היו לה, הייתה לה מרפסת עם עציצים, עם כל מיני תבלינים, ועלים שהיו מרפאים הכל. ביניהם היה עלי אלוברה, שהייתה, מי שהיה נפצע, היו באים אליה, ישר הייתה מנקה, מקלפת את הקליפה הדקה של העלה, מדביקה, חובש את היד, וזה היה מתרפק, את התרופות של סבתא. סבתא הייתה מרפאה, כל דבר היינו רצים אליה. והיו לה המון עציצים בזה, וזה היה התרפיה שלה, הייתה יוצאת כל בוקר, מנקה, מוציאה עלים שהתייבשו, משקה, ולוקחת סיגריה ויושבת, מעשן סיגריה, וזה היה הכיף שלה בבוקר. של נשים ספיישל כזאת, היו שמים את הטבק הזה למעלה ואת הישבת וכוס קפה, כן, אבל פה בארץ יש לנו סיגריה. הייתה מעשנת כבדה כזאת, אבל הייתה מעשנת כדי פעם סיגריה. הייתה שונה ממה. חוף פרץ בתל אביב. היה מאוד קשה למצוא דירות, כי היינו עם שישה ילדים אז, והיו נבהלים, שולחים שישה ילדים היו נבהלים. לא היה מקור, אז סבא אז שכר את הדירה הזאת של שני חדרים והיה מטבח וזה. וגם הם בחדר אחד, אנחנו בחדר שני, כל הילדים.
עד שמצאנו את הבית הזה, איפה שגרנו בלוויסקי, אז כל מי שהיה בא, עכשיו, כמה ילדים יש לך? שישה ילדים, לא, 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 אין לנו מקום, אין, זה לא בשבילך. הוא בא לכאן, היה בא לבית פרסי. הוא אומר לו, אבל שיש לי שבעה ילדים כבר היה, הייתה כבר במסתר. יש לי שבעה ילדים, שיהיו לך מאה, שיהיו בריאים, אני נותן להם לאכול. ברגע שהוא אמר לו, זה ישר, הוא חתם איתו על החוזה, וזה, ובאנו, עברנו ללוויסקי, שגרנו שם קרוב ל-50 שנה, אני חושב. אני עזבתי אותו אחרי 40 שנה. וזהו, כל החיים בילינו שם. כל סוכות, טוב, החיים שני של סוכות, הוא היה לוקח את פרשת, קוראים לזה פרשת בראשית, הוא היה חתן בראשית, קראו לזה חתן בראשית. הוא היה עולה לתורה ומוציא את הספר הראשון, ואחר כך כל האנשים של בית הכנסת היו באים אלינו, כי אנחנו גרנו קרוב לבית הכנסת, היו באים אלינו, היו מקבלים כיבוד וכל זה, זה היה כל שנה, כל שנה. כשהוא נפטר, הנכד שלו, הבן של הדוד, היה לו בן יחיד, אז הנכד שלו והבן התחיל לקחת את הפרשה הזאת כהמשך, הוא נקרא על שמו גם, אז הוא היה הולך לבית כנסת, הוא לוקח את חתן תורה כל שנה עד שהוא הפסיק. אבל זה, אני זוכרת את זה, כל חג היו באים כל האלה בבית הכנסת, היו מקבלים כיבוד, חלקים סוכריות כאלה, עם שקדים בפנים, והיו עושים מהקליפות של התפוזים והפומלות ריבה, שזה זה לא ריבה ריבה אלא קונפיטור. זה היה מבולגל כזה, והם מכבדים את זה עם מים קרים, הם מגישים כל האורחים. מתחום הנשייה לקחתי את הסיפור הזה עכשיו, יודעת כמה שנים זה? מאוד מאוד שנים, זה היה, אבל יפה, יפה מספר. זה רינה סיפרה על סבא שלה. זהו. תוצאי, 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 תלכי לאן שאת רוצה ללכת. מה אתה רוצה להסביר לי? למה לא טוב שזה כל כך הרבה? כי אם זה כל כך הרבה, למרות שזה אפוי טוב, את מרגישה את הטעם שלא בצל. כי זה עדיין חם, יעקב. לא, לא, מעקב. לא, לא, ברגע שזה יתקרר, לא ירגישו את זה. זאת אומרת, אני חושב את הטעם של הבצק בפנים. שזה צריך להיות הרובי... זה קצת מועד בפנים, אבל זה מתייבש אחר כך. אני מכניסה את זה אחר כך, כשאני סוגרת את התנור, שמה את הכל בתנית, מכניסה את זה לתנור עד שזה יתקרר. אז זה מתייבש וגם... רינה, עכשיו תהיי רגע בשקט. נו, תתחיל עוד פעם להסביר. זה הכל, אמרתי, נו. אז אמרת, אבל זה עוד פעם תגיד. אני לא הבנתי כל כך. למה לא טוב שהבייגלה עפה מאוד? כי אם הוא עפה, כשאוכלים אותו, למרות שהוא אפוי טוב, בפנים מרגישים את הטעם של הבצק. זהו. רק בגלל זה שזה חום. לא היה פוטש שום כזה מועך. היה לנו כמו מקל של השניצלים, במיוחד שהיינו מואכים את השום. היינו חותכים פטרוזיל ידת, שמים על זה את השני שום וקודשים את זה דק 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 עם קצת מלח גס, ואחר כך מכניסים את זה לתוך המרק. זה היה סופג יותר את החריפות של השום, הוא היה יותר דומיננטי. פה עכשיו זה יותר אינסטנט, את יודעת שאתה ניסה את זה ככה בה... זה אחרי מקובי של החמד. עכשיו אתה עצר את הקובי עם החמד וכל זה? 12. זהו? רגע. מה זה, תוציא מחמד שלא יקרה הסוף? חמד זה חמוד. חמד. ‫זה המילוי של הקישואים. ‫-זה המילוי
שטוחה. את רואה, את הופכת לי... את הופכת אותם לכל הכיוונים, שממש עוד מובך טוב שטוב מזה. תגידי ככה, את גם ממלאה את הפלפלים? כן. הנה, זה 40 שנה. בידי התכסחה לגמרי. אבל היות והסכין היה כל כך טוב, רינה לא רצתה לוותר עליו בשביל. היד שלי, התרגלתי לזה. לא רצתה לוותר. את רואה כמה משמש. כן. לקחתי אותו. אני חושבת שזה 150 גרם. זה טוב. לא מסתכל עליו, אמרתי, תאמן, ממתי יש לך לסכין? אבל לא הרבה. אבל אני בסדר, לסדר חייתי איתו. אבל אני בערך כלל אני לא עושה את זה, אבל לך את זה עושה. זה סדר לידי. עכשיו זה סופר סופר, באותה הזדמנות אמרת, אתה יודע מה, אני אתן לך עוד סכין שיחזיק לך עוד פעם. מה, תזוז רגע? עוד 50 שנה. זה צריך. ברגע שזה נהיה קצת חום, עירית, אז תגידי לי. זה נהיה קצת מה זה? אל דבר. דבר, דבר. גם מריחים ריח של מצווח אמיתי, מה שהיה פעם. למה? איזה ריח זה? אני לא יודעת לאיזה ריח אתה מתכוון. הריח של פעם. הריח של המטבח, של פעם. פעם הייתי נכנסת לכל משפחה כזו, אה? נפרדתי לוויסקי מ-4, כולם שם אדמסקיים. לכל משפחה זה הייתי נכנסת, זה היה ריח של... היה ריחות מהם, אה? אוקיי. של המאכלים. של המאכלים. את רואה מה שאני עושה? של החלום, של הקיצורים, של הממולאים, של הקובר, של הכל. זה מקבל את התארים. ואז היה תענוג לאכול בהם. היו יודעים מה... מה יהיה? רינה, מילית את כל הממולאים? את כל הפישויים? אני זוכרת. כן, כן. את ממלאת, מידע את זה עם... מהשמן מוסיפה זה היה שזה כמעט בשם, מוסיפה לימון ושום ואני עונה אף פעם. רינה, כן מה? תסבירי מההתחלה על התשועים והנענה, תנסי... את ממלאה אותם באותה צורה כמו אלה וסדר שמה בתחתית הסיר מעט שמן, כמו שזה מתבשל, בערך חצי שעה מוסיפה לימון לפי הטעם, מלח ושום פטוש באותה מידה כמו שבחנו אתכם. רק שנייה, גם לימון באותה מידה כמו בחנו אתכם? לא, קצת פחות, כי הסיכים לא קצת. אוקיי. בוא בוא תערבב, תערבבי, תערבבי. זה עניין התערבי, זה הסושף. אתה בתפקיד הסושף, אבא. אני עוזר את הבח, אתה עוזר השף. סדרת אותם לפי הסדר פה. סדרת אותם ככה שכל תחתית של קישוט צמודה לפתח של הקישוט שלפניה. אז זה מגן עליהם מהתפוררות, את יודעת. כן. יצא לי בדיוק, את יודעת מה אומרים? על שעושים בדיוק כמו שיצא. מה? פעם היו אומרים למי שיש לה בנות שיודעת לעשות תערף ג'הז. את יודעת מה זה ג'הז? לא. כשכלה הייתה מתחתנת, אז היו מכינים לה את את הבידוניה, כאילו. אז זה ביגוד ומתנות וכל מיני כאלה דברים.
אז כשהיו יוצאים בדיוק הכמות, אז היו אומרים, הם תערב ג'הז, הם בני בנת, אני אמא של בנות, יודעת לעשות את ההכנות שזה יצא בדיוק. עוד זה, זה מספיק לך טוב. מספיק, מספיק. הנה, עכשיו את אלה הצד שמה בסוף. אוקיי? יעקב, היא אמרה לך לחתוך עוד קצת משהו. לא. לא, לא, זה מספיק. אז זה מספיק, לא תוכל לך? לא. רגע, שנייה, אני צריכה לקטוב קצת. ובזמן שזה מתבשל, אתה מפוקל פנים. אבל אתה צריך לסלם משהו את זה. לסלם את זה, אז... את נושא היום עם... אם אוכלים את זה, אז אני לא גם כוסית ערקת. שומעת? זהו. מידות, מידות, אבל אתה צריכה... זה שאלה של זמן, היא לתפוס את המומנט. לשים ככה ביד וכל זה, תשימי רבע כפית, חצי כפית, מילית כפית. צריך גם לטעום. לא, אני לא תואמת כלום. את לא, את, אני יודע כמה, כולם היו תועמות, כל הסקנות היו תועמות ורעות וזה, ו... הם היו בנדה כאלה שעשו תפשירים שאפשר היה להשתגע. כולם, כל הסקנות האלה. כל הסקנות, הם לא תמיד היו סקנות. לוינסקי, יום שישי זה היה להתעלף להיכנס לבניין. היו שם חוץ משלוש, שתי משפחות שלא היו דומיסקאים. כולם היו דומיסקאים, זה 9 דירות. וכולם היו מבשלים את התואר. זה היה לוינסקי, אבל מוחמד בית יוסף היה גם. זה פשוט היה מהמם להיכנס לבית באותו יום. באותו יום של בישולים, בפרט לחגים שהיו בישולים מסורתיים, וכולם בישלו את אותו הדבר. את נכנסת, את מקבלת את הריח הזה של ה... של האוכל, אי אפשר, אי אפשר לתאר את זה. עכשיו תעברי את זה, גם היום. זה את אני שמתי לי, אני לפעמים... כן, זאת שלמטה, יש עיראקית למטה, עוד אחת מרוקאית, שגם כן יש להם מאכלים עם ריחות דומיננטיים כאלה. אני מריח לפעמים חברה. תוך עץ. זה תוצר הסופי. תדע לך לטעום. ניקח את זה לבפנים. אני איתן כאילו, לא זוכרת שאני לא רוצה קישור. תנסה, אחד כזה קטן. תנסה, לא ניסית בחיים. קישור? אבל הוא ריק לגמרי, הוא ממולא בבשר ואורז. אבל אני מכיר קישורים האלה. יש ילדים קשים פה במשפחה. טוב, תיקח את זה. מעבר לתלה... מעבר לה את זה לשולחן. רגע, לא עכשיו באמצע הצילות. כשיש פה חריץ קטן וזה קצר, אני שמה חתיכה שתתמוך במילית. ‫אורז, אני שמה, ‫ואז אני מקפלת את זה ביחד, ‫יחד עם התחתון, ‫זה ישתלב ביחד. ‫לפעמים העלה הוא יותר קטן, ‫החריץ הוא יותר גדול, ‫אז זה מאפשר לי למלא את זה ‫בלי שזה יברח. זהו. אני חושבת לי כמה הם יפים בפנים. תגיד לי, מה אתה רוצה לספר לי על קוב של פסח? אין לי מה לספר לה. צריך עכשיו בפסח אוכלים קוב בית אורז, מה שלא עושים במשך השנה. הבנת את זה, ברוך. הבנת? במשך השנה, את הקוב בית של שבתות לא עושים מאורז. עושים מגורעול. כי אורז זה דבר פיקנטי, זה דבר דליקטז.
מה יותר טעים? עושים את זה רק בחגיגה. שניהם טעימים. רגע, יעקב, יעקב, מה יותר טעים? שניהם טעימים. מה אתה יותר אוהב? לא, אני אוהב קוב ברגילה יותר. קוב ברגילה יותר. אהרון, סתכל, סתכל אליי מותק. מה אתה יותר אוהב? אני אוהב הכל. איך לא? ובכל זאת, מה אתה יותר אוהב? קובה של פסח או קובה רגיל? לא מורית, אני אל קובה רגיל לא משתגע. מה אתה אומר? לא. נטר זר במשפחה. כי יש שם... יש שם האפקט הקשה הזה של הקליפה החיצונית של הקובה. מה את שואלת אשכנזי? תגידי לי. וזה קשה... מה? מה את שואלת אשכנזי אם הוא אוהב קובה? מה הוא מבין מה זה קובה? ומה את מבינה? אני מבדתי עם זה. תמשיך, אהרון, אני מקשיבה. מה? תמשיך, אני מקשיבה. לא, אני את התפרצויות הללו אני לא יכול לסבול. זה מוקלט, אתה יודע. אני מבין שזה הכל מוקלט, אבל... אומרים את זה... יש להם דברים שאני מעדיף יותר מדברים אחרים. כמו מה? למשל, המעודה... במקרה יש בחור בשם דורון לוי, שהוא מאוד אוהב את זה, ושנינו היינו מתלבשים בערבי הפסח על הדבר הזה. מה לדחוס? והייתי אומר לו, דורון, יש מאודי, מאודי, נחמד מאוד איתם איתו. רק מלח. עכשיו, מה אני אוהב? אני אוהב למשל את ה... שטוחה. איך קוראים למרק הזה? חמו. חמו. חמו זה אוכל טוב. למשל את המרק עם הקנדח שלהם, שמחכים את האשכנזים, וזה אני לא יכול לזה. אבל החמו לא אוכל טעים. ואת הגפילטה פיש? הגפילטה פיש אני שם בפריזר. רגע, שנייה. פה יש אקשן במטבח, עושים במג'מיקס את הבצק של האורז לקובה, אז אתה תצטרך לדבר קצת יותר חזק, אהרון. אני לא יכול לשמוע ברעש הזה. אני יכולה לשמוע. מה אתה עושה עם הגפילטה פיש? אני? כן. בפריזר. בפריזר? שם את זה בפריזר שבא אוכל. אתה לא אוכל את הגפילטה פיש הזה? לא אוכל. למה? אני גם בבית הוריי, בסבתי, לא אכל כזה. לא בגלל שהן לא אשכנזיות ולא יודעות לעשות. יפה. אסתר עושה את זה טעים מאוד לפי דבר. אוקיי, בסדר. אבל אני לא... אני שומר את המקום לבשר ולא לפיש. טוב. אבל אני לא שומעת כלום. כל פעם אני בודק, מה הם עושים או לא. הבנתי. כמעט להתחלה להתיק את האש, כי זה מה שכולם עושים. אה? כן. אה, שלא תחשבי, אנחנו כמו... כמו בקולנוע, אנחנו... תראי, יוסי... קאט, אתה רואה, יוסי, קאט? רגע, רק שנייה. קאט עם הרגל. אין לה ברירה, היא צריכה לה מפני עובדה. עכשיו קודם תגידי למה שלי לא בסדר. שלחת כי את תופסת את הצ'ופצ'יק למעלה. תראי, את פשוט עם יד עגולה, עם... סוגרת את זה. בין את זה... מסובבת, מסובבת, ואז זה נסגר לבד. את רואה? את לא צריכה יותר לגעת בו. בסוף את מהדקת. כן. למה את לא עושה את זה? אני מסברתי לך, לא? ונטוס. פשוט. רגע, מה... את כל הזמן מצמצמת. יעקב. אה, למעלה, ללחוץ על האדום למעלה? מה, אישמת, אהרון? אתה מיישן? לא, על זה. על זה? כן. חזרת לסורך? לא, לא, אל תקומי עכשיו. לא, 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 טוב, לא, טוב, לא, טוב, לא, טוב, לא, טוב, לא, טוב. אני עוד לא מצלם. אתה כן מצלם, אתה לחצת. עוד לא. עכשיו זה מצלם. אל תיגע את זה. בואי נראה כמה יש. בסדר, עכשיו זה מצלם. רק תעביר שככה עירות כולנו. רגע, תעשי עוד אחד שירות שלושתנו עובדות. ולא לצלם מפרופיל. מה? לא יצלם לי את הפרופיל. אין לי ברירה, את יושבת פרופיל. את יושבת פרופיל.
יש לו את ארבעת הידיים שלכם רואים. ארבעת? למה לא שש? את רינה לא רואה, את רואה את זה נפרד. תעשה גם זה, תעשה גם על רינה. הנה, לא ביחד, אתה יכול להזיז את המצלמה. אני מזיז, מזיז. עכשיו רואים רק את הראש של רינה ואת הידיים שלכם ואת שתיכם. רואים יופי. עכשיו אם את רוצה, אני יכול לעבור לצד השני. אני רוצה שזה לא יצא ליקום, ואל תגידי אסתר. מה? עכשיו איך מפסיקים את זה? אל תפסיק, אני אפסיק. צלם אותי עושה את השפיץ כמו שאסתר לימדה אותי. לא, אתה נצא עקום. מה זה משנה בעצם? אחר כך אפשר ליישר את זה, אל תתעצבני. כי הידיים שלי עקומות, אז עצוב שאני רוצה להגיד לזה נטייה. לוקח זמן, מה מלא, זה לוקח זמן. לא, אני רוצה להגיד לך באמת שזה יוצא לי ככה. לא, הצליחה לעשות את זה כמו שזה בתוך היד. ואם ככה, את מסובבת אותו. סובבים את זה לאט לאט. אתה משלם אותנו? בבקשה. כן. מבינה? אבל הרינה, הצ'ופ צ'יקים, תסתכלי אחרים. אז הנה, גם נשאיר לך. נשנו. זהו. קובה בסמיה. יש עוד דבר הזה? לא. זה כל הבצק? כן. זה לא מספיק. מה זה לא מספיק? אף פעם לא עשינו פעם מהבצק. יש את הצליחה שאינו. אם היה לי בין דף פסטה, זה היה יוצא יפה. בין דף בתוך נייר אפייה. עשיתי בזה את הקאק פלוס. ושם גם כנראה קשה. זה הרבה מדי שלך. לא, פרפירית שלי כאן הדק. לא תראה, נעשה עוד קוס וקוס. ונשלים את זה עם זהו, עם כבי. עוד בקוס וקוס וקוס. כן, תעשי את זה לא מספיק. יש לך מספיק מקום לשים? תרתיח מים בינתיים. שעושים קישוטים כאלה? זה לא קישוט, זה כדי שזה... זה ייפתח. אסתר, בשביל מה את עושה את החורים? כדי שזה יפה בפנים. לא צריך, בשביל מה את עושה את זה? אני אותה. אמא הייתה עושה ככה. אני עושה מה שאמא הייתה עושה. אין פה מספיק מרחק ללכת אחורה. סוף סוף גמרנו לעשות את הקובה. כן. עכשיו הפועלים נחים, אז עבדו קשה, חבל על הזמן, ישנים, רואים טלוויזיה. מנוחת הלוחם. תוך של המנזלה. איך את חותכת? את יודעת, את תמיד חותכת חצילים לאורך? אף פעם לא ככה? אין לך מצב של חצילים? געגול, אם זה עוד עבה וקצר, אז אני חותכת געגול. איפה הקמח שהבאת?
שהשם יתחמם טוב. למה את שמה קמח? שזה לא יספוג הרבה שמן. אני עושה מזה הרבה שגדולה יותר. מה נשמע משום הילדים? אני אראו, זה חצי בלוף, נשים את זה אותו למטה שלא יראו, שזה הפינה. אפשר לעשות לא מוכרח להיות לגמרי כיוון חזק, כמובנה. פה יצא לי יותר מדי בשר, אבל כבר אפשרתי אותו, אז לא אפשר לשים פחות. ראית כמה? כמה קילו בשר יש לך פה? כמה קילו? זה היה חצי קילו, לקחתי את זה בשביל המילוי, אבל אפשר בשקל 300 גרם בשר מספיק. ‫שוטפת אותם כמו למוסקה בערך, ‫בבחינת העובי. ‫היא פה את מפרידה, ‫את לא צריכה מחוברים. ‫את מחליקה את הפינות ‫שזה יצמד לחציל. עכשיו זה מפוסה יופי. נתת לי הכל פה שנה רשת. 180 מעלות. זהו? רגע. בינתיים אני נאפת גם. בודקים שזה בסדר, כן. שמים, מיישרים את ה... מיישרים את זה ולוחצים קצת את הכף, אם לא נכנס חלב נקי, זה סימן שזה בסדר. עכשיו זה צריך לראות את זה בעין. בואי אני אראה לך, בואי. בואי. רואה, לוחצים פה, לא נכנס חלב נקי. לוחצים בכפית למעלה, ואם לא נכנס חלב נקי, סימן שזה כבר בשל. הבנת? ואם נכנס חלב נקי? זה אומר שצריך עוד קצת לערבב. זה קורה מזיגה, מזיגה לתוך צלחות. הולכת לבזוג לכל צלחות. צלחות. גם על זית מרגילה, לא עם אוהב את זה? מה? לא עם סוכרזית? לא, שסוכרזית עשיתי לאהבה אתמול. אם הוא אוהב את זה, יכול להיות אחד על שניים. גם יותר?
איך תלמד אותה לעשות את התאיה? התאיה זה כל הבעיה, זה לא בצק לעשות. זה עושים בצק דליל כמו של זלבי. כמו של מה? של... לא. זלבי, כן, אבל היא לא יודעת, אז זלבי. כמו של בליצ'ס. כן. אבל זה תערובת אחרת, זה לא תערובת. של תערובת, קמח ומים. לא, תקרא לי את מה שכתוב שם, דורון. קמח, מים וביצים. רגע, למה אתה חושב שאתה יודע לעשות יותר טוב ממנה, אבל אני... לא יודע לעשות יותר טוב ממנה. אבל אמרת שאתה תלמד. אני אומר לך איך לעשות, אני לא יודע יותר טוב ממנה. אם אמרת שהיא לא יודעת, אז אני יודע יותר טוב. אבל אם היא יודעת, אני לא יודע יותר טוב. אני יודע איך לעשות. למה לפעמים, הסכנים שלנו היו עושים את זה לפעמים. היו מפשוטים לעשות ביוסים, ואני הייתי מסתכל, הייתי עוד נמיינת, אבל הסתכלתי. וראיתי איך הם עושים. לא יצרקו את אחת על השנייה, כזה התייחסתי את החיירים. שתי החיות האלה. מי סבתא ב... באחותה. בכלב? בכלב. לא שכחת עתיים בבית? עשה עתיים בבית, תתפגיד לשמוע לי. היה לה ציר נחושת שלא זרקה אותו אחרי 40 שנה. והיא לא הייתה זורקת אותו, אז זורי, זורי, זרק לה אותו. הסיר הזה... את הבריצ'ס האלס אבא, סבא היה עושה. אבא שלי... היה כיף, הייתה... היה לו בלטה כזאתי... כשהם היו מתרכזות, דרור, כשהם היו מתרכזות אחת על השנייה, היו מתחילות לדבר בצרפתית. אני לא מקלל אותך את השנייה בצרפתית. את תקשבת, לא יודעת, את כן יודעת למה את עושה ככה ולמה. אז אני עוד זוכר דברים פה ושם. מספיק לצלם, היי לא. אז אני לא כל כך פוטוגני, מספיק. את רוצה לראות, לפני שזה מתאר. בסדר, הסאטלש הזה, מה שקוראים לו? איזה סאטלש? לא סאטלש. לא סאטלש. מה לא סאטלש? בלטה. זה בלטה. הבלטה הזו, בערבית מצרית קוראים להם הלביה. זה לא הלביה. הלביה הוא אבוה, אל תגיד לי. והיו עושים אותה בקערה. אבוה מה? היו עושים אותה בקערה, והיו חוזרים על זה קרח. אז זה משהו אחר, מה מלאה? זה הוא בלי סוכר בכלל. עם סוכר. לא נכון. לא טוב, בסדר. אני יודע מה שאנחנו... זה משהו אחר בכלל. זה מה שאנחנו... מה שאתה אומר זה משהו אחר לגמרי, זה לא בלטה. זה בסדר, לא מה זה. שהיה... מעלבי הייתה והיה... היו שמים משהו. סירופ של פטל וכתוביות קרח. כן. כן, אז זה לא בלטה. לא כתוביות, כי היה שם בלוקים של קרח, היו שוברים את הקרח. כן. הנה, בואי תראי איך זה נראה. זהו. את רואה? את רואה את זה נהיה? וזה ירתח עוד יותר לזה, ואז יוצקים את זה. תביאי שם את המצקת, את דרון. יעקב, מה אתה מלקק? היד, היד נרטבה לי. אה? היד נרטבה לי. ממה היא נרטבה?
עכשיו הקוקוס. עכשיו מפזרים את הקוקוס. תכתבי, הבלת, לאחר שמפזרים את השקדים ואת הקוקוס עליהם, יש לחסות אותם בצלחת נוספת. של לאחסן, זה לא יש. יש לאחסן אותם בצלחת נוספת. בצלחת נוספת ולשים אחד על השני ואת כולם ביחד להכניס לפריג'ידר. זה לאחר שהתקרר קצת. ואז כשזה קר, מוציאים את זה ומתחילים לאכול. מורידים את הצלחת העליונה. כי אין לאכול את הצלחת העליונה, אה? לוקחים את הצלחת העליונה, מורידים את הצלחת העליונה כי אין לאכול אותה, ומתחילים לאכול את הפנים. יש לערבב את זה טוב טוב, כמו שיעקב מערבב, אחרת הסוכר יוצא לחוד והשקדים לחוד. ואז זה חיים. כן, מה זה? מה אתה מערבב אבל? עכשיו אני מערבב את הפנים של את המילוי של המעמוד. מה זה הדברים האלה? זה צפתית כזאת שצופתים את העוגיה שהיא... איך קוראים לזה יעקב? נעש. לא. אוקיי. ומי עשה את זה? אני עשיתי את זה. איך? מפח של קונסרבים. מפח של קונסרבים? כן, יש את זה גם מוכן, אבל אומרים שיש לקנות את זה, בנתניה יש לקנות. אז אתה תעשה לי גם כזה? תעשה לי גם כזה? לא, בקלות. בסדר, 100%. מה? קראו לזה בערבית מנאש. למה קראו מנאש? למכשיר הזה אתה עושה סימנים. לצוותית. תראי לי אותו. איפה הוא בינה? קוראים לו בינה אף. זה צפתן. צפתן כזה. הבנתי. אמא שלי כשהייתה עושה את העוגיות האלה, אנחנו פה עושים את זה עם המיקסר, זה צ'יק צ'אק, זה הבצק רך ונוח לעבודה. היא הייתה לשה את הבצק, אחר כך הייתה מושיבה, מושיבה אותי, מושיבה את אבא והיינו לוקחים. תלושו, תלושו, שאנחנו לא נשאיר כל חתיכות, חתיכות, שזה יהיה לה יותר רך לעבוד עם זה. אז היינו יושבים ולשים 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 חתיכות קטנות שהיא תוכל לעבוד עם הבצק. מה שהיום בצ'יק צ'אק את עושה את זה עם המיקסר ויש לך בצק רך לי לעבודה. אתה משיבה אותנו. קחי, ג'י, ג'ני, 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 יעני, תלושי, תלושי. היינו יושבים, אני ואבא יושב להשלש את הזה. ונותנים לה שהיא תעבוד, שיהיה לה יותר קל. יפה. את שמה לב שצריך לשים, להשאיר מרווחים, כן? ביניהם. אבל אני חושב שאת עושה את זה יותר מדי קטנים. מה, לא יאכלו אותם אם הם יותר מדי קטנים? לא, אין מה לאכול. אין מה לאכול. כן? בסדר. הם יגדלו, הם תופחים. בכל זאת הם יהיו קטנים. אז יהיו קטנים, אז יאכלו שניים במקום אחד. אבל את לא נותנת שם. פעם זה לא היה מסוזר, היית מקבל כמה שרצית אכלת. היום... אין ברירה. צריך לצנזר. אני מאוד מקווה שזה מצלם. ניסה את האצבע, זה לא ממש כמו קיבל, את רק עושה גומה כזאת, את רואה? לאורך, כמו סירה כזאת. ואת לוקחת את המילית,
מניחה. לא צריך לפחד, כי אז הבצק גמיש, אז את סוגרת את זה. סוגרת את זה לאורך. ובשביל להדק את ה... גם בשביל קישוט וגם בשביל הידוק, עושים עם הצוותית הזאת את הדוגמה הזאת, כמו במעמול השני, אבל את עושה את זה לצדדים ולזה, שזה לא יאבד את הצורה. רוצה כרך מאוד. תעלה לפחות, לשלושה מילימטר, אני יודעת, חצי, פחות מחצי סנטימטר. שמה במרכז את הזה, סוגרת. זהו, לא תחת. תביא לי, תביא לי סכין. את רואה שזה פחות מחצי סנטימטר. הבעיה שהבצק הזה הוא מאוד מאוד רך. אז לכן צריך לקמח. ואז בשביל... בשביל לא לקרוע אותו, את מרימה טיפה ככה את זה עם הסכין, סוגרת. אלי נורא אוהב את האוזני המלך. הוא אוהב נורא פרג, אלי. גם דורון אוהב פרג. מה? גם כן. דורון. הידיים כל הזמן, יש כאלה שמשאירים ככה פתח שיצא הזה, אבל אני סוגרת כמעט לגמרי שאם זה נפתח אחר כך באפייה, שהפתח לא יהיה גדול מדי. יפים. נותנים לו שיתפח. אחרי שהוא תופח, מתגנים אותו. כן. צורת התיגון, לוקחים את הבצק בידיים, ממש בידיים, ביד, ולוקחים עם כפית, כמות קטנה, אז מרטילים את הכפית קצת עם שמן שלא ידבק, עכשיו לוקחים את הבצק ביד, וככה דרך הזה לוקחים ביס קטן כזה, ושמים בפנים. ומחליקים לתוך השמן. עכשיו לוקחים עוד אחד ושמים עוד פעם בפנים. הבנת? זה כל הסיפור. עכשיו... הבנת, כן. פה יש את הדבש. עכשיו... והסוכר. אני רוצה... זה צריך להיות קר, וכשזה חם מכניסים לבפנים. מוצאים משם, מכניסים לקר. מוציאים עכשיו לתוך סיר עם דבש. ככה הצורה שלהם.